אומר פרסונה, לא צווה הלכות יהן, אל איסור מלכת בורר אין שבת. איסור. בינו חכם כתוב ההיא, כתוב סניור, שד איסור פקדו זה לתורה. אין שוגג, שים קרר, פרו איסור פקדו לתורה. יכולות רואו, מי פרובלמה. תומו לקפקרה, כל הקומידה, אי, וסקלוך, תודוס, הורית העשה, קדו איסו, מחוסונדה, אתה חושב פה לקובר? יש לו חכם, סיגונה ונשחי, זה תן לו פה לקומר, רב פעלים. פורקנו פה לקומר, אתה פרוימידו, כואנו איסו עושה דבורר, פרשבת אתה פרוימידו. לא חודם פרמיטיר, כסייה לסתד, מסקלות תודות, אתה פרוימידו. יכול להיות לא טוב, פרו ג'וביו ליברוס, חכם עובדיה, מנוחת אהבה, יצטרה, כנכנון כפרמיטידו. ילקות יוסף, תמד יכול כפרמיטידו. יכול חכם, לפרויבה זה חכם בן ישחי, נדינו היפוכו ויין. כזה פרויבה. סיון גוי, תומו סופה, דיון יהודי יקוסינו. קלנטו. כזה הלכה, תפרוידו, תאמר לו, תאמר לו, אין שבת. אל, ספרו, אתה מוצא שבת. נשא ספרו, אתה מוצא שבת. תורכי פסור, אונה אורת אספויס, את הגבר עשתה סויו. פה איזה תאמר לו, נו. תסקריטו מועיד קלרו, כן, נו פה איזה תאמר לו. נו פה איזה תאמר, הוא כסה הוריתה, כי איסר גוי, כבר נו אין עדה. הוא כתן את הפרוידו, פרוידו. נו אין עדה כסה לפר הרגליו. כדי שרן שעה יסטה, יסטה. לא, אבל בגוי חוששים שהוא יגיד לרוי, אבל לא חוששים שהוא יעשה אותם. פג'ול. למה יוצא להגיד לגוי עוד פעם, אם בן כוחו זה קר? אבל נעצר היה אוקיי. מה נעצר? זה קר, אסס אסריו. למה יגיד פרקדת איסי אסס אסריו? אתה מבין? בגויים מחמיאים יותר, מבום מנחים... שומע מה אמרתי לך? אבל בגויים מחמיאים יותר, יש על הרבה פעמים שבגויים מחמיאים יותר גנען ממיורי. אסריו, פרקה. אבל זאת אומרת מחמיאים יותר. מה קשור? מחמירים יותר כשיש לוחיקה. כשאין לוחיקה, לא מחמירים. זה עשר הספרת הקהל, זה יכול לסקריטו על חרובדיה. ונליבו זה נוסודו, זה חימו, זה נועי נדה. עשר לא עשר ספרסטה, פורקי לא עשר ספרסטה. פורקי תוז מודו, הכינאי נגון המולטה. עשריו, כגנו. פרקי ניסיו. זה זון קצה, אי וסס, אי קסו, זה גוי, וסודו, עשרים וסמאס חומרה עד יהודי. אי לא חיקאי. ולנס הקסו, נועי לא חיקא, פורקי נועי מוטיבו פרה עשר מולטה. אלא רבותיבו זה לפרויביציונס, פוקד כואנו פרויבימוס, נועי פרמיטה, נועי פרמיטימוס, אתה מוצא שבת. איתון שזכם בן ישחי סינר רצון לסקסו, וסע פרויבידו.